בהמשך לכל מה שקורה בענייני הדור האחרון, בענייני כל מה שקורה במדינה בזמן האחרון, ומי שרואה שהשלטים ברחובות צועקים לא למדינת הלכה, לא ליהדות, להיות כמו גוי, אין מילה אחרת לזה היום. כשאתה רואה את זה היום, אתה חושב, מה יהיה הלאה? איך אנחנו מתקדמים? מה אנחנו עושים? איך אפשר לבוא ולהראות שהדברים תמיד ייראו אחרת? וזה בעצם מה שמוביל אותי לשיעור הזה שהכנו ככה בכמה דקות עד שכבוד הרב ייכנס, שזה אולי אחת המצוות הכי חשובות שיש בכל התורה כולה. כל המצוות הן חשובות, כולם. אבל יש איזו מצווה אחת שכל יהודי ויהודייה צריכים לקחת אותם, לקחת את המצווה הזאת ובעצם ליישם אותה כל רגע. המצווה הזאת, ספר החינוך מונה אותה כמצווה תפ"ט, מצווה 419 בספר החינוך, והיא נקראת ושיננתם לבניך. המצווה הזאת שבעצם אנחנו מעבירים לילדים שלנו את תורת משה, תורת ישראל, שאנחנו הולכים מהעולם ועוזבים אותו ונפטרים מן העולם, עד גיל 120 פה לכולם בעזרת השם, ועוזבים את העולם, מה שנשאר פה בחותמת שלנו זה הילדים. הילדים שלנו זה מה שנשאר פה, לא שום דבר אחר. ודווקא בשתי פרשות האחרונות שלפניהם, לפני שיצאנו ממצרים, משה רבנו עליו השלום בא ומנסה לשכנע את פרעה ואומר לו, אנחנו הולכים לעבוד את הקדוש ברוך הוא, תן לי 3 ימים, אני חוזר. שואל אותו פרעה, מי ומי ההולכים? בוא תגיד לי. אומר לו משה רבנו, בנערינו ובזקנינו נלך, בבנינו ובנותינו, בצוננו ובקרנו נלך, כי חג לשם הוא לנו. אומר לו פרעה, לא כן, לכו רק הגברים, אף אחד לא ילך, אף אחד, רק הגברים תלכו. יש ביניהם אחרי זה עוד שיח, אבל כותב הרב יורם, הרב יורם הברשיק זצ"ל, הוא כותב ככה, שפרעה ומשה רבנו ידעו שסוד הקיום של עם ישראל זה בעצם שכל הקדושה נמשכת רק על הילדים. רק על הילדים. אני אספר לכם איזה משהו אישי שהיה לי דווקא לא מזמן. הלכתי באיזה יום שבת, היינו צריכים איזה גוי בשביל איזה משהו שיעשה לנו בבית. משהו שהוא כמובן על פי ההלכה, לא משהו שכל מיני אנשים חושבים שיאללה בוא נקרא לגוי, גוי יעשה. מה פתאום, אמירה לגוי, זה נפתח במילים שמרן אומר שכל מה שאסור לגוי לעשות ביום שבת גם אסור ליהודי ולהפך, אין דבר כזה. זירתי כזה למטה ורואה אותי השכנה ואומרת לי, אברהם, מה אתה עושה פה? אמרתי לה, אני מחפש גוי שיעשה לי איזה משהו רגע בבית, איזה פסיק רשא כזה. אומרת לי, פסיק מה? אמרתי לה, פסיק, נו, משהו בהלכה, מה זה משנה מה? היא אומרת לי, נו, מה הבעיה? אומרת לי, אמרתי לה, מה זה מה הבעיה? היא אומרת לי, חברה של הבן שלי. היא אומרת לה, מה? אומרת לי, גויה. אמרתי לה, לא נכון. אומרת לי, לא, אל תחשוב שהיא לא גויה. אבל היא כמו גויה. אתם יודעים, אני עליתי עם זה הביתה, והיה איזה שעת כושר אחת, אחרי איזה כמה שבועות שגם אמרתי לה את זה, את מה שאני אומר לכם עכשיו. חברה של הבן שלך, שהבן שלך הולך להתחתן איתה, יהיה לך ממנו נכדים. את היית רוצה שיהיו לך כמה גויים קטנים כאלה בבית וילכו לך? שהאימא שלהם תחנך אותם ותניג אותם ותגדל אותם כמו גויים? מה זאת אומרת לי כמו גויה? מה זה כמו גויה? את שמה לב מה יוצא לך מהפה? את הולכת להשריש דור שלם בלי שבת, בלי טהרת המשפחה, ספק תפילין. אתם יודעים, עכשיו באים אלינו לבית הכנסת, הנחת תפילין בבוקר וזה, לבר מצווה. אתה מוצא את עצמך, לא רק מניח לילד תפילין לבר מצווה, גם לאבא אתה מניח תפילין. גם לסבא לפעמים בעוונות הרבים.
לאן אנחנו מגיעים? לאיזה דור אנחנו מגדלים את הילדים? זה היום מה שעומד על הפרק. אני יודע, היום הרבה אנשים אומרים, רבנו, עזוב אותי פוליטיקה, אני לא פוליטיקה, אני לא זה. זה לא פוליטיקה. בחירות הבאות זה לא פוליטיקה. זה לא פוליטיקה. במדינה שלנו אין פוליטיקה. זה כל בחירות, זה גזר דין מוות. מי שהולך לקלפי ושם, זה גזר... אני לא בא להגיד לכם את מי להגיד, לא, זה לא העניין פה בכלל, זה לא גם הנושא של השיעור. אבל תדעו לכם, כל רגע במדינה שלנו, הנה תסתכלו, לפני כמה ימים, אין תפילין. אסור להניח תפילין יותר ברחובות. תגידו לי, אנחנו במדינת היהודים, באיזה מדינה אנחנו? מה, אנחנו בגרמניה? איפה אנחנו נמצאים? תדעו לכם, הגמרא אומרת במסכת ברכות, אמר רבי יוחנן, אמר רבי שמעון בר יוחאי, בדף זין עמוד ב', קשה תרבות רעה בביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. מי שיש לו ילדים רעים בבית, ילדים שלא הולכים, לא רעים מבחינת רוע ואכזריות, שלא הולכים מבחינת התורה, ולא הולכים מבחינת משה רבנו, מה שהוא השריש לנו, מאבות אבותינו לפני 3,300 שנה, הוא הולך... הנה בוא נראה. משהו חי. לא מזמן, לפני איזה חודש, נכנסתי לאיזה מוסך, תקן את האוטו, ככה הוא זיהה אותי וזה, בוא תשב, אני לא רוצה לו כלום, טפה לי באוטו, אני צריך לנסוע. לא, בוא תשב כמה דקות, טוב, בוא נשב, יאללה, בוא. ישבנו וזה, נכנסתי למשרד של בעל המוסך. הוא מראה לי 25 תעודות. ספרנו את זה, 25 תעודות. תעודה מסיילנט, תעודה מכל מיני מקומות. אני לא אשכח את זה. זה המעשה הזה הולך איתי לכל החיים. הוא אומר לי, אתה יודע, את זה עשיתי פה, ואת זה ב-1999, ואת זה ב-2001, ואת זה... ככה אני יושב, אני שומע לו, ואני שומע לו, ואני אומר, אשריך, יש לך ילדים? הוא השתתק. אומר לי, כן, יש לי שתי בנים ובת. אמרתי לו, יופי. מה קורה איתם? איפה הם? הוא לא ענה. אמרתי לו, משהו לא בסדר? מחילה שאני שואל. איפה הם נמצאים? אומר לי, הבת שלי כבר לא גרה בבית 10 שנים. שני הבנים שלי שותפים בארגון פשע הכי גדול בישראל. אמרתי לו, תגיד לי, עכשיו אתה בן אדם הגיוני, מה שווה כל התעודות האלה על הקיר? בוא תגיד לי. יש נשים רוצות להיות אשת קריירה. אני רוצה להיות אשת קריירה, עורכת דין מצליחה. אני מבטיח לכל מי שרוצה ורוצה, כל החצי מיליון, ה-600,000 שקל, ה-700,000 שקל שעשיתם בקריירה, ונתתם לילדים שלכם להיות ילדי מפתח, ילדי מיקרוגל, את כל זה אתם תשימו עליהם. באחריות. למה? כי שכחתם את מה שהרמב״ם כותב. כי שכחנו. לא כי שכחתם. כי שכחנו. שמה בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. זה לא רק שיר. זה הרמב״ן הקדוש כתב את זה לבן שלו. לפני 1,000 שנה. באיגרת הרמב״ן. שמי שלא משריש לילדים שלו מוסר ותורה, נגמר הסיפור. ילד חוזר מהבית, צריך לראות אמא. היה אבא בא בערב, לא נותן מוסר וערכים, אבל מראה לילד, היה איזה פטירה של איזה גברת חשובה אצלנו בעיר, הגברת קלמן, הבן שלה עמד ובכה, אני לא אשכח את זה, בבית כנסת אצלנו בפאי, במין שטיבלך כזה. הוא עמד ובכה, הבן שלה בכה דמעות, אמר, אמא שלנו הייתה מהירה אותנו בנץ, והייתה אומרת לנו, בואו רגע. 6 ילדים קטנים. בואו. היא הייתה ככה פותחת את הדלת, תראו איך אבא לומד. בנץ! כל הלילה אבא למד, אבא בוכה, אומר, תראו, אמא שלי הייתה אשת חיל. ותקום בעוד לילה ותיתן טרף לביתה וחוק למערותיה. זה הייתה מראה להם בלילה, איך אבא, תראו איך אבא לומד. הרב בן ציון מוצפי, השם ישמרו וחייהו, מספר שיום אחד הגיע אליו בעל בית אחד, ש18 שנה הוא מגיע לשיעורים שלו. 18 שנה! אמר לו, רבנו, יש לי שאלה.
שואל את הרב בן ציון מוצפי. אני מגיע לך לשיעורים 18 שנה. הרב מתחיל לדבר פרשת השבוע, אני נרדם. אני מתעורר ברבי חנניה בן עקשיא אומר. הרב ייתן לי התרת נדרים שאני לא אגיע לשיעור. אני במילא נרדם. אמר לו, לא. אין סיכוי. אמר לו, למה הרב? אני נרדם בשיעור. אני לא שומע את השיעור שלך בכלל. אמר לו, מה פתאום? אמר לו, פלוני, כמה יש לך ילדים בבית? אמר לו, 5, ברוך השם. אמר לו, תדע לך, אתה צריך לבוא לשיעור שלי רק בגלל סבא, רק בגלל סיבה אחת. סיבה אחת קטנה. הילדים חוזרים, אבא לא בבית. אבא לא בא מעבודה. הילדים שואלים את אמא, אמא, איפה אבא? אבא בשיעור תורה. אמא, איפה? אבא בשיעור תורה. אבא הלך לשיעור תורה אחרי העבודה. אתם יודעים מה זה עושה לילד? מה הוא מבין? הוא גודל ומה הוא מבין? שאחרי העבודה, איפה הוא צריך ללכת? בשיעור תורה. 18 שנה ככה. 18 שנה. פרשת תולדות, ספר הרב יורם אברג'יל סיפור על שני האחים הקדושים. רבי אלימלך מליז'נסק ורבי זושה מנפולי. שני האחים הקדושים היו הולכים בין עיר לעיר בפולין להעביר על עצמם גלויות, כי הגלות מחפרת, אז הם היו עוברים מעיר לעיר. ביום אחד הם נכנסו לאיזה עיירה, קיבל את פניהם ילד קטן, בן 10. רבותיי, בואו, בואו אלינו הביתה, בואו, תתארחו אצלנו בבית. אתה בן 10, לא שאלת את ההורים. בואו, בואו, אבא ואמא הסכימו, בואו. היום 50. ככה אומר רב יורם. סיפור, אני אישית, כל שנה, השם מזכה אותי לספר לסיפור הזה. זה סיפור של כל החיים זה ילווה אותי. באים הביתה שני הרבנים, רבי זושה ורבי אלימלך. נכנסים לבית, רואים בית מסורתי. לא דתי מדי, לא חרדי מדי, באמצע. רואים הילד, מתפעלים ממנו. איזה מידות, איזה יופי, איזה יראת שמיים. איזה ילד טוב, רואים אבא, לא כזה, אין, בסדר. האמא גם לא, ככה. האמא של הילד באה אליהם, אולי הרבנים יישארו לשבת? לא, לא רוצים להטריח את הגברת, לא, אולי תישארו לשבת, תישארו, הכל בסדר, אנחנו כבר פה, יש לכם חדר גם, הכל, מה שאתם צריכים. והם ככה כל השבת, שרים שירי שבת, מתפעלים מהילד, מתפעלים, רואים, הילד מדהים. חידושים מהתורה. לאט לאט הגיע סוף השבת, רבי זושה ורבי אלימלך באים לאמא. שאלה, איך יצא לכם ילד כזה צדיק? אני רואה, אתם לא תורמים לישיבות. נכון? אולי אתם כן וזה בסתר? אתם לא כאלה... הבעל שלך הוא לא כזה גברה רבה ו... ראש ישיב וזה. מה אתם עושים משהו מיוחד שהילד הזה יצא ככה? אני לא... לא משהו מיוחד, רבינו, לא משהו מיוחד, באמת. טוב. תחשבי, גברת, זה לא יכול להיות מה שאת אומרת לי. אתם עושים פה משהו, לא יכול להיות שיצא לכם ילד כזה. אין דבר כזה. האמא חושבת? לא, כלום, רבינו, באמת. תחשבי, גברת. בבקשה, תחשבי. רבי זושה ככה מחכה, מחכה. האמא ככה אומרת, אתה יודע מה? אולי זה, לא יודעת. זה מה שאני חושבת. תגידי, תגידי, זה בטוח זה. אומרת לו, תדע לך. אנחנו עושים סעודה ראשונה בשבת, סעודה שנייה, סעודה שלישית. כל המשפחה יושבים. אני, הבן שלי והאבא. בסופו של דבר, האבא נשאר לבד בשולחן. מחכה עד השקיעה. עד ערבית הוא מחכה יושב. באמצע הוא מתחיל לשיר שירי שבת. והבן שלי ככה עוזב אותו קצת לפני, וגם אני עוזב אותו קצת ארגון של הבית. אומרת האמא לרבי זושה, תדע לך רבנו, שבעלי מגיע לשיר, וזכני לגדל בנים ובני בנים,
הוא מתחיל לבכות. הוא בוכה עד סעודה רביעית, אני לא מצליחה להרגיע אותו. לימים, הילד הזה גדל ונהיה הרב רבי דוד מללוב, מייסד החסידות של ללוב. ממה? מזה שההורים בכו עליו. מזה שההורים התפללו עליו. לא שהם היו חסידים. לא שהם היו אנשים עכשיו רבי מעלה. לגדל את הילדים לתורה,